דוגמה ראשונה, y של t שווה ל-1 פחות t בריבוע ועוד סינוס של 5t. שימו לב שכאן יש לנו בדיוק סכום של מספר פונקציות של t. אז שיש לנו סכום של פונקציות של t, נוכל להשתמש בתכונת הסופרפוזיציה. בואו נלך שוב לטבלת ההתמרות. התמרת לפלס של הפונקציה הזאת, נרשום אותה כך. התמרת לפלס של y של t, בעצם שווה להתמרת לפלס של סכום הפונקציות 1 פחות t בריבוע ועוד סינוס של 5t. עד כאן הכל רגיל. עכשיו, נשתמש בתכונת הסופרפוזיציה ונוכל להגיד שלמעשה התמרת לפלס של הסכום של הפונקציות האלו שווה לסכום התמרות לפלס של כל אחת מהפונקציות. זאת אומרת, תמרת לפלס של 1 פחות מינוס התמרת לפלס של t בריבוע ועוד, בגלל שפה יש פלוס, התמרת לפלס של סינוס 5t. עכשיו נלך לטבלה ונוכל לזהות את ההתמרה של כל אחת מהפונקציות האלו. אז למשל, התמרת לפלס של 1, אנחנו יודעים שזה בדיוק התמרה מספר 2. התמרת לפלס של 1 זה 1 חלקי s. אני רושם 1 חלקי s מינוס התמרת לפלס של t בריבוע. t בריבוע זה t בחזקה, זה בדיוק התמרה מספר 4. אז t בריבוע, n שלנו שווה ל-2, אז זה יהיה שווה ל-n עצרת לחלק ל-s בחזקת 2 ועוד 1. פלוס התמרת לפלס של סינוס 5t. אז סינוס זה התמרה מספר 10. במקרה שלנו אומגה זה פשוט 5. אז ההתמרה תהיה 5 לחלק ל-s בריבוע ועוד 5 בריבוע. עכשיו רק נרשום את זה מסודר. זה שווה ל-1 חלקי s פחות 2 עצרת שווה ל-2 לחלק ל-s בשלישית ועוד 5 לחלק ל-s בריבוע ועוד 25. וזאתי התמרת לפלס של הפונקציה y של t.